שבוע טוב. נשאלתי לאחר השותפות של ארצות הברית בהשמדת הגרעין באיראן, איך להסתכל על זה במבט אמוני, האם עם ישראל זקוק לעזרת הגויים. והתשובה היא, עם ישראל יצא למלחמה עם כלבי, עם רוח מאוד מיוחדת להילחם עד הסוף, להשמיד את הגרעין גם בלי ארצות הברית. זוהי הרוח שעם ישראל קם כלבי. לרוח הזו הצטרפו גם ארצות הברית. כך צריך להסתכל על הדברים, כי אנחנו לא אומרים כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, אלא מתוך וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. ועל כן אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם נזכיר. גם לנו יש רכב וסוסים, גם לעולים יש רכב וסוסים, וגם לארצות הברית יש רכב וסוסים, אבל אנחנו תמיד בשם השם נזכיר. יתרה מזאת, הרוח הגדולה שעפפה את עם ישראל ואת ראשי המדינה וראשי הצבא, היא דחפה את ארצות הברית להשתתף. אנחנו מודים לכם על זה שאתם שליחים של הקדוש ברוך הוא, ועל זה הגמרא אומרת בעבודה זרה, שבאו אומות העולם ואמרו אנחנו נלחמנו בשביל ישראל, אמר להם הקדוש ברוך הוא, מלחמות אני עושה. בעזרת השם, בעל מלחמות זורע צדקות, מצמיח ישועות. שבוע טוב ומבורך.